אני אספר לכם איזה סיפור נפלא מאוד. כמובן, סיפר אותו אשתי היקרה. מעשה, רבי פנחס מקוריץ, אומרים שלבעל שם טוב הקדוש היו שני תלמידים מובהקים שהם היו התלמידים שלו. אחד היה המגיד ממזריץ', שמהרגע שהוא זכה לטעום מהבעל שם טוב הוא לא עזב אותו, והשני היה רבי פנחס מקוריץ, שראה את הבעל שם טוב רק פעמיים. פלא גדול. ושניהם נקראים התלמידים המובהקים של הבעל שם טוב. פלא גדול. למה? כיוון שזה בכלל לא תלוי בזה, זה תלוי בצורת ההבנה. רבי פנחס, היה לו מוח מאוד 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 מיוחד, היה לו לב מאוד מאוד מיוחד, הוא היה קדוש מאוד. היה לו לב של ארץ ישראל. מספרים עליו שפעם אחת הוא הגיע קצת לפני יום הכיפורים להתפלל בעיר הגדולה. וכשהוא הגיע לעיר הגדולה, הוא ראה שהבית כנסת קוראים תהילים וקוראים את השמיים בצעקות. צועקים את התהילים וקוראים את השמיים בצעקות. ממש כמו להקה של עופות. הסתכל עליהם רבי פנחס מקוריץ ואמר להם, האמת, אני רוצה לדבר איתכם חברים. כך אמר להם, אני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא לנו את הפה בשביל כל כך לעייף אותו. פלא גדול. תראו כמה אנרגיה אתם מוציאים, כמה עייפות אתם מתעייפים. סיפר להם רבי פנחס מקוריץ ואמר, אתם יודעים מה? אני כבר כמה שנים שאני לא צועק לפני הקדוש ברוך הוא. כי גיליתי שהוא מקשיב. כי גיליתי אני להקשיב. איזה פלא זה רבי פנחס מקוריץ. אמר להם, חברים, אני רוצה להגיד לכם שכשאתם צועקים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן את מה שאתם רוצים להגיד, זה בגלל שאתם עדיין לא מדברים את האמת שלכם. אבל כשאתה מעיז לדבר את האמת שלך, אתה כבר לא צריך לצעוק. אמר לי רבי פנחס הקדוש מקוריץ, אני הפסקתי לצעוק. הפסקתי לצעוק לקדוש ברוך הוא, הפסקתי לצעוק על עצמי, הפסקתי לצעוק על בני ביתי, הפסקתי לצעוק על העולם, והתחלתי לדבר. זה לא קשור לתפילה, חברים, אמר רבי פנחס מקוריץ, זה קשור ליום יום. אנחנו יום יום הולכים ומדברים דיבורים שהם לא נשמעים, הם לא יוצאים ממקום הקשב, והם לא נכנסים למקום הקשב. בואו נפסיק עם זה. בואו נתחיל לבקש הקשבה, הקשבה שהיא מרפאה. אוויר שהוא זך וצח כדי שהדברים יוכלו להיכנס בתוך הלב, ואז אפשר אפילו ללחוש אותם, והם נכנסים לעומק הלב, ונוטעים שם פירות ופירי פירות. יש לנו את הבקשה העמוקה הזאת ליצור מרחבים עמוקים של הקשבה. לחפש חברים של הקשבה. לחפש זוגיות של הקשבה. לחפש את עצמנו בהקשבה. לא לברוח לרעש. לרעש האשמה. לרעש הרדיפה לא יצירתית. לרעש של שמחה שהיא מעייפת, שהיא לא שמחה שמגיעה מתוך המקום פה הפנימי, אלא היא פשוט מתישה. מרעש של לב נשבר שהוא מתיש, כי הוא לא באמת לב נשבר, הוא פשוט, עוד פעם, איזה מעגל סגור של כאב שאני נתקעתי בתוכו. עוד פעם, ההתחמקות שלי מהעדן שיכול עכשיו להמשיך לתודעה חדשה. יש לנו בקשת עומק גדולה, להיות עדינים עם עצמנו. ועם החיים. רבי אורי, אתה יכול לכבות את הרמקול הקדוש? שלא נפריע לשכן הקדוש. תודה רבה, אחי. איזה זכות, חברים. תודה, תודה, תודה לכל מי שכאן. כל כך הרבה אנשים נפלאים במקום אחד. איך זכיתי, באמת. ממש רוצה להגיד לכם תודה. תודה כנה.
נזכרתי בשיר. נזכרתי בשיר שיצא לי לפני כמה שנים. האמת שחלק מהחיפוש שלי, פעם בכמה זמן אני משתף אתכם על המסע שזכיתי לעבור. אז אחד ממסעות, המסעות שלי היה ניסינו להוציא איזה דיסק לילדים פעם, ואני כתבתי שירים, ואת שבני משפחתי ככה הקדושים ניסו לעזור לי, ואת השיר הזה לא הכנסנו לדיסק, כיוון שהוא היה בעצם מתאים יותר למבוגרים. בכל מקרה הדיסק הזה הוקלט, ומצאנו אותו לפני כמה חודשים. עדיין מתלבטים להוציא אותו לעולם או להשאיר אותו שמה. מתעורר משינה, לפעמים העולם לא מוכר לו. כשאדם מתעורר משינה, צריך להיזהר לא להפריע לו. כשאדם מתעורר משינה, לפעמים העולם לא מוכר לו, ולכן חבריי היקרים, עדינות תעזור. אני קצת עייף, אבל עוד מעט אחזור, ולכן חבריי היקרים, עדינות תעזור. אל דאגה, זה יעבור. לפעמים העולם
עוד מעט החזור. ולכן חבריי היקרים, עדינות תעזור.
איזה זכות. איזה מתיקות. תודה, תודה, איזה מתיקות, איזה מתיקות. את יכולה ללחוץ על הקדישה? תודה רבה. אני אשמור אותך לילה. נשמה. נגיע כאן.